טוב, אנחנו יוצאים ל... מתחילים את המסע לחברובסק בלייצה, לחברובסק. לא, זה וידאו. הנה כולם. רגע, אתה מעלה את זה לאוויר? לא. עזוב. יאללה, שיהיה לנו בהצלחה. כמה דברים יש לי. אפסיום, מי אפסיום על יוצא? את הגנאדי. מה? וואי, מה זה כן, אחי? מה זה? זה פסנתרן, הוא לא רוסי. תומר. אתה מתכוון זה, בלעד. דה. פריח אליו מסקבו. אי... Вот, за это Уфа, Москва, за Орик Давидов, на ногах это зра, היום המפרך במוסקבה, יום של טיולים וטיולים וטיולים, כמו שאתם רואים, אחד זה מהדי נגינזי. ועוד דוד, הצטרניסט. ועכשיו אנחנו הולכים לטוס לחברובסק, שזה טיסה של פאקינג 8 שעות. ויהיה כיף. כמר. תפוס תוך השמר. עוד שנייה נוחתים בחברובסק. נו זה חברובסק, בני המטוס. ובכן, זוהי בירוביג'אן סוף סוף. תוך אוטובוס מסריח, נהג שלא אוהב להדליק את המזגן. נהג מסריח. נהג מסריח בעצמו, מה אתה אומר? טלפון. דוידוב. והגענו. זה היה קשה מאוד. But we made it. הנה כולם. הרוסים גמורים. אז עכשיו 7 בערב, ואנחנו יוצאים לאכול באיזושהי מסעדה, לוקחים אותנו תוך אוטובוס כזה. קניון Здравствуйте. Здравствуйте. Как тебя зовут? Женя. Женя. Маша. Маша. Настя.
А, Настя. Настя. Данила. ערב, אנחנו מתכנסנו לארוחה שבת חגיגית. ארוחת שבת חגיגית. Дамидов, скажи что-то. Дамидов. Нет. Нет. Есть? Есть? Есть. תגיד לי משהו. לא, בקטנה. יש איזה קטע עם נהג מונית, אבל זה לא משוקר. אנחנו באמצע ארוכה של יום שישי. זה עם הנהג מונית. רואים אותי טוב? רואים אותי? לא, אני בודק שרואים אותי. זהו, מה נשמע? הכי טוב, רואים אותך. אחד הימים. גרמנית, גרמנית. בראבו! שמיני לתשיעי 2014, אנחנו באוטובוס, סיימנו את טור בירוביג'אן, טור חלק, טוריג'אן, ואנחנו בדרך לשדה תעופה יוצאים תכף. אני אעדכן אתכם בהמשך. We'll be back after these messages. Thank you. ובכן, הגענו לשדה התעופה של חברובסק, ולפנינו טיסה של 8 שעות לערך. וזהוס. נחתנו בשרמטיבו. מעבר לטרמינל 1. עכשיו צריך לחכות 5 שעות בשביל לנסוע הביתה לישראל. עוד 20 דקות נוחתים בתל אביב. הום סוויט הום. הגענו לארץ. נקנצת. תגיד שלום שהגענו לארץ, תשימה וידאו. כן, רבה, תשתן שלום וידאו.